אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה. לפני שאני אתחיל להקריא את התגובה הרשמית והמסודרת פה, אני רוצה לפנות אליכם, חברי האופוזיציה, בשאלה. כל הורה במדינת ישראל שיש לו ילד שחס וחלילה, שלא נדע, זקוק לטיפול רפואי יקר מאוד, תארו לכם טיפול של מיליונים, כל אזרח במדינה בשלב מצוקתי כזה, כל הורה שעומד מול גיהנום כזה יכול ורשאי לגייס מימון המונים, ואנשים עושים את זה ואנשים תורמים לזה. רק אנחנו לא, רק אנחנו לא, אנחנו היחידים שמוחרגים. שנייה יסמין, אנחנו היחידים שמוחרגים. אם חס וחלילה, עזבו שמאל או ימין, האסון הגדול, אלוהי האסונות, ידפוק למי מאיתנו בדלת ונצטרך עבור חס וחלילה אחד מילדינו טיפול שעולה מיליונים, אנחנו היחידים שעשו לנו, היחידים שעשו לנו. תכף נגיע, תשמרי את הזעזוע המזויף לאחר כך, ותכף נגיע לעניין המשפטי. חברת הכנסת שיר וחבר הכנסת יוראי להב, אני רוצה להמשיך. חברת הכנסת שיר, לא אישרתי לכם לחזור עד ההצבעה. שאף אחד מאיתנו לא יתחרט על זה שהחוק הזה נופל היום. ואני מאחלת לכולנו בריאות. הצעת החוק שבנדון... חברת הכנסת שיר, נא לצאת. הצעת החוק שבנדון מבקשת לתקן את חוק שירות הציבור, התש"ם 1979, כך שיתאפשר לו עובד ציבור ולבן זוגו המתגורר עמו, או לילדו הסמוך אל שולחנו, לקבל כספים למימון הליכים משפטיים או טיפולים רפואיים הכרחיים. וזאת גם כשהכספים ניתנים לעובד הציבור בגין תפקידו זה, וזאת כדי לקיים את הזכות להליך הוגן, לחיים בכבוד ולקבלת טיפול רפואי. הצעה קובעת, באשר לאופן גיוס תרומה כאמור, באמצעות עמותה יהודית שקופה לחלוטין ומבוקרת לחלוטין, וכן הגבלות לעניין סכום התרומה, זה אף פעם לא יהיה אילהון או איזה טייקון שאחד מאיתנו יהיה חייב לו, זה תמיד תרומות קטנות עם מכסה, זה 9 שקלים מאזרח, 10 שקלים מאזרח, זה לא מחייב אותנו לאף אחד, אין פה קשר הון-שלטון, אין פה. אין, 4 מיליון לביבי. וכן הגבלות לעניין סכום התרומה. הגבלות לעניין סכום התרומה. אני חייבת לומר לך, האנשים שתרמו לנתניהו, זה מסעודה מסדרות שהוציאה 20 שקלים. זה עשרות אלפי אנשים כאלה. זה טוב שיהיה קשר כזה, זה יפה שקיים קשר כזה. זה לא מחייב את הפוליטיקאי לאף איל הון, לאף אחד. ודיווח, דיווח חשוב מאוד למבקר המדינה, הכל שקוף, הכל מבוקר. וכן הגבלה בדבר קבלת החלטות הנוגעות לתורמים על ידי עובדי ציבור. הצעת החוק מבקשת לאזן בין העיקרון המונח בחוק הקיים, לפיו עובד ציבור לא ינצל את מעמדו לקבלה לא ראויה של מתנות, לבין זכות העובד להליך הוגן ולזכויות יסוד אחרות ככל אדם, חברים. כך שעובדת היותו עובד ציבור לא תפגע בו בקבלת סיוע מבוסס על עקרונות יסוד וזכויות אדם בסיסיות. אנו למדים כי עלות של הליך משפטי ורפואי יכולה להגיע לסכומי עתק. אני שוב מזכירה לכם, אלוהי האסונות יכול לדפוק על הדלת של כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו היחידים מתוך 9 מיליון אזרחים שלא יכולים להירתם בתרומות במצב כזה. אנו למדים כי עלות של הליך משפטי ורפואי יכולה להגיע לסכומי עתק, וכי מדובר בדרך כלל באירועים בלתי צפויים. עמוד 262, תפתחו את תקנון הכנסת. חשוב לציין כי הצעה כוללת הוראות שנועדו להבטיח כי התרומות ישמשו רק למטרה שלשמה נאספו, וכי גיוס התרומות לא יעמיד את עובד הציבור בניגוד עניינים. בהצעה יש התייחסות לכך המתבטאת בכך שעובד ציבור לא יגייס תרומות ממי שכפוף אליו במישרין או בעקיפין, או ממי שיש לעובד הציבור סמכות לקבל לגביו החלטות במסגרת תפקידו הציבורי. בנוסף מוצע כי עובד הציבור לא יקבל
במסגרת תפקידו הציבורי החלטות הנוגעות להענקת זכויות לתורם בלבד או לקבוצה מצומצמת שהוא נמנה עליה למשך 3 שנים מיום קבלת התרומה. הצעת החוק מתייחסת גם לעניין גיוס תרומות במימון המונים וקובעת כי שווי התרומה בגיוס זה לא יעלה על 5,000 שקלים חדשים. ההצעה נוגעת גם בעניין תרומות שלא בדרך של מימון המונים, ושם מוצע כי מספר התורמים לא יעלה על 20. שימו לב כמה סייגים שמנו אנחנו לעצמנו. אבל הוועדת האתיקה כבר לסיכום, שם את הסייגים האלו. ההצעה באה לאפשר לעובדי ציבור, וזה גם אתם, זה לא רק הם. ההצעה באה לאפשר לעובדי ציבור להיעזר בתרומות כמו כל אדם מן המניין שנאלץ לממן הליך משפטי או טיפול רפואי תוך שמירה על האיזונים המתאימים בכדי לשמור מפני פגיעה בתואר המידות. עם זאת, ואנחנו מודעים לכך לחלוטין, אין לנו שום ספק שיש לחדד את נוסח ההצעה כדי לשמור על האיזונים הנדרשים. ופה אני מזמינה אותך יוראי, ואני מזמינה אותך להגיע עם הטקסט הזה לוועדה, זה קריאה טרומית, לשבת בלי הצגות, בלי פופוליזם, ולדון באמת על האיזונים. תגיע לוועדה, נדון על האיזונים, ונגיע ביחד להסכמות, כי חבר'ה, זה הצעה ששומרת על כולנו, על כולנו, על כולנו. עמוד 262, בתקנון הכנסת, בכפוף לקבלת אישור מראש של ועדת האתיקה. לא, היא רק שאלה אותי, אני מכירה. לא, שב במקומך בבקשה. בסדר. תודה. שאלה אותי, אני רק אמרתי לה את העמוד. 262, בתקנון הכנסת. תודה לשרה דיסטל אטבריאן, בטרם נעבור.